כתר. תודה, אני הולכת לקנות 1,000,000 רובקס. יואו, איזה סקין יפה יש לי, בואו ניכנס לבואו לכיף. יואו, יש פה חבורה. היי, כוכבית, כולם אומרים היי כוכבית. אפשר להצטרף לחבורה? רוצים חשיפת פנים, שם וגיל. כוכבית, כולם אומרים כן כוכבית. אז אני רן ואני בן 14. מוש, אמאלה, תתחתן איתי. ברו, אוקיי, אז אני נועה. בת 13.5 וככה אני נראית. נחמד, מושלמת, יפה, חמודה, טוב, ואני דניאל, בן 15 וככה אני נראה. אוואי או, מושלם, נדיר, יופי, ואני, רוני, בת 13.5 וככה אני נראית. טוב, אימאלה, מושית, נדירה נחמדה, רוני בואי לצד רגע. מה? תקשיבי לי טוב, יש לי קרב דניאל ואני מזהירה אותך להתקרב אליו. אוקיי, פרצוף נדהם וסמוק. טוב, רוני בואי לצד. אוקיי, רוני אני מחבב אותך, רוצה להיות חברה שלי? כן יאללה, טוב, אני ודניאל זוג. מה קרה? כלום, רוני בואי לצד רגע. למה את חברה שלו עכשיו? ככה קיבלי, אופף. טוב, אני צריכה לתכנן נקמה. חלק 2,